הסיפור של מוזיקה ופרסום הוא סיפור שתופס המון תאוצה בשנים האחרונות. לברייק של הפרסומות כמעט כולו מורכב מפרסומות שיש בהם מוזיקה כזאת או אחרת. בעצם איך אנחנו מחברים את המוזיקה, שזה דבר בעל ערך מאוד מאוד רציני, איך אנחנו מחברים את זה למפרסם דרך הפרסומאי? הבנו שהרדיו לא משתנה, אבל ההזנה משתנה ועוברת לדיגיטל. אנשים באמת תמיד שואלים מה זה לנהל, ובטוחים שזה רק להרים את הטלפון ולסגור הופעות, וזה הרבה יותר מורכב. ישראלים בכלל באופן כללי הם early adapters, אז הם ניגשים די מהר ומתאהבים באפליקציות וביישומים המתקדמים. אנחנו בעידן מאוד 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 מעניין מבחינת גם השיווק וגם המוזיקה. בעיניי מהצד הדיגיטלי יותר ורשתות הסטרימינג, כבר היום רואים את זה שאנשים מבקשים פתיחים לפודקאסטים או פתיחים לפרסומות שרק בדיגיטל או מוזיקה מקורית שמלווה פרסומת, משקיעים המון על פרסומות דיגיטל, ימי צילום ופרזנטורים, וזה הולך רק לדיגיטל, בקרוב זה הולך באמת להיות הדבר האולטימטיבי. דלתות פנדור. אין לך היום קיום כמוזיקאי אם אתה לא מבין מה אתה עושה עם החומר הזה, עם הדבר הזה, איך אתה מציף את זה הלאה, איך אתה עובד בעולם הזה שכולו זה שיווק. ורוב המוזיקאים פשוט לא יודעים מה לעשות עם זה. אני חושב שמוזיקאים טועים וחושבים שהעבודה שלהם היא לכתוב שירים או להלחין או לייצר אלבומים. לא, העבודה של כל מוזיקאי היא קודם כל שיווק. פרסום, שיווק, תמיד בסופו של דבר עובד, רק אם מצליח לפרוט על מיתרים של רגש ועל אסוציאציות נכונות. ואין כמו מוזיקה כדי לייצר את הדבר הזה. שירים בפרסומות זה כלי עבודה, זה לא יכול להיות המטרה, זה בסופו של דבר מה אנחנו רוצים להשיג, ושיר הוא עוד אופציה. משתמשים במונח אותנטי, לא אותנטי, ואני חושב שאנשים מחפשים את עצמם דרך מוזיקה, דרך מפגשים, דרך טלוויזיה. אני חושב שמאז שיש אינסטגרם וטיק טוק, יש דמוקרטיה של מוזיקה, אנשים אומרים את דברם,